לגדול בידיים טובות. הגעתי עייף, אבל גם שמח. אמרתי רוצה את זה לצחצח. ואיפה מגהץ בשביל חליפה? ואיפה אפשר לעשות חפיפה? לקחו נעליים, נתנו מגפיים ומכנסיים, רק עד הברכיים. במכבסה לקחו חליפה. חבר, לך ללול וקח מגרפה. השמש שורפת, אבל כל היום חולף אנס ברפת. זה הפרה וזה הסנף, והנה מפה יוצאת החלף. אחר כך בשתיים בצהריים כיבסתי 200 סוגים של גרביים. במקום לישון הולך אנס ראשון אל השדה עם הקלשון. הנה פטיש והנה מפוח, הנה זה לחם, יצא קצת מרוח. הנס המוצלח אף פעם לא נח, רוצה להיות תורן במטבח. הביטו, הכל פה גדל וצומח. אוי, וזה איך משק יפה מתפתח. איזה חלוץ, זה לא יאומן. ואיזה קיבוץ חפל על הזמן. חלוץ, בונה כאן קיבוץ, שירו כולכם לגבר חרוץ.